עד יום הדין ויום ראש השנה. והאדם, כולנו עומדים למשפט וצריכים להביא איתנו זכויות. אי אפשר בלי זכויות, אי אפשר שמה לצאת בדין. ולא מספיק להתפלל סליחות ושירים, פיוטים, ולקנות ראש כבש. לא זה העיקר. העיקר תיקון המעשים. צריך האדם לעשות חשבון. הגמרא במסכת בבא בתרא, דף עין ח', שם רבי יוחנן אומר על הפסוק, על כן יאמרו המושלים בואו חשבון, תיבנה ותיכונן עיר סיחון. על כן יאמרו המושלים, אלו המושלים ביצרם, בואו חשבון, בואו ונחשב חשבונו של עולם. שכר מצווה כנגד שכרה, ועבירה כנגד הפסדה. זאת אומרת, חייב האדם, כך כתבו המפרשים, חכמי המוסר, הרבה כאלה יש, שכתבו, שחייב האדם להיות, כמו שמובא בזוהר הקדוש, מראה דחושבנה. לפי רבי שמעון, כל לילה, אדם שהולך לישון, חייב לעשות חשבון נפש, מה עשה כל אותו היום, מהרגע שקם מהמיטה, עד הרגע הזה. עשה מצוות, איך קיים את המצוות? איך הלך לבית הכנסת? איך ברך ברכות השחר? איך התעטף בתלית? מה המצב של התלית שלו? היא קשרה, נקייה, מה התפילין וכו'. ואחר כך איזה תפילה התפלל? והאם הוא חי בשלום עם האנשים, עם השכנים, עם החברים, עם הקרובים? וכל המעשים, גם הדיבורים, גם המחשבות, התפילה איך נראית, צריך לשבת לעשות חשבון. ובאמת, זה העיקר של ראש השנה. נכון שיש לנו את התפילה, שאדם צריך לדעת מה הוא מתפלל, ולהבין את התפילה, אבל מעל כולם זה החשבון, המעשים. המעשים, כי כל מעשיך בספר נכתבים, שמה שוקלים, מאזניים ביד השם, והוא, רק הקדוש ברוך הוא שדן והוא ששופט. איך אמר דוד? מלפניך משפטי יצא, עיניך תהזנה משרים. כלומר, הקדוש ברוך הוא השופט. אנחנו אומרים עליו, המלך יושב על כיסא דין, המלך המשפט, המלך הקדוש. לכן האדם צריך להכין לעצמו רשימה של דברים כבר מהיום, לא לחכות למחר ולא ללילה, איזה דברים הוא צריך לתקן. נמצא שכל הדברים צריכים תיקון. מה זה תיקון? יש הרבה חושבים שעיקר התשובה זה על עוונות. אז הוא אומר, אני ברוך השם שומר שבת, אני ברוך השם אוכל כשר, אני ברוך השם מניח תפילין, אבל יותר מכל זה המצוות שהוא עושה, איך הם? אז זה אמרו שכשאומר את הוידוי, אומרים, אחרי הוידוי מה אומר? וסרנו ממצוותיך, משפטיך הטובים, ולא שווה לנו. אבל כבר אמרנו הכל, אשמנו, בגדנו, גזענו, דיברנו דופי ולשון. אמרנו כבר את העוונות. עד כעת דיברנו מצוות. שמנו מצוותיך. התלית אולי לא קשרה כמו שצריך. לא כיוונתי בתלית כמו שצריך, בברכה. איך הוא אומר את הברכה? בולע מילים, אותיות. איך הוא מתנהג בכל שאר הדברים. אז צריך גם לבדוק את המצוות. על זה אמרו בגמרא, אם אדם רואה שאיסורים באים עליו,
יפשפש במעשיו, ואמרה לה ימשמש. מה ההבדל? יפשפש זה לחפש האם יש איזה עבירה או גזל או איזה דבר יש בתוך המעשים שלו. זה יפשפש. ואמרה לה ימשמש, ימשמש, לא רק העבירות, המצוות. איך מצוות התפילין? איך המזוזה שלו? איך המצב עם הטלית? איך כיבוד אב ואם? כבוד תלמידי חכמים? כבוד בית הכנסת? אם הוא נזהר מפני שיבה תקום והדרת פני זקן ועוד? ומה עם עוון ביטול תורה שהוא חמור יותר מהכל? זה על זה עבדה הארץ. אז אדם צריך חשבון נפש. אז נזכיר היום כמה פרטים של כמה דברים, ואחר כך נשתתף יחד. אם יש לכם שאלות, נראה מה שנוכל לדבר ולהידיין בכל העניינים האלה. אז קודם כל, יש לנו, אמרנו, אדם צריך לדעת לבדוק את המעשים הטובים שלו, איך הוא מתנהג בשלוש תפילות. האם הוא מתפלל תפילות שלמות? איך תפילת שחרית? צריך להתחיל אותה מאלוקנו ולא מהודו וישלים אחר כך. אפילו מרן בית יוסף כותב שהיה לו מגיד, מלאך, היה בא ומוכיח אותו. אמר לו המלאך יום אחד, הטוב בעיניך שאתה היום? הוא אומר, מה היה עושה מרן? היה יושב לומד תורה בלילה. אז קורה שלומד תורה בלילה, הסוגיה מתמשכת, והגיע הזמן תפילה, אז ברגע האחרון רץ. הגיע לבית הכנסת, הגיע קצת מאוחר, אז דילק, ואחר כך ישלים. אז נתן לו, המלאך מוכיח אותו, והוא כותב את זה בספר. הטוב בעיניך שאתה נילקת היום, איזה סדר, פרשת העקדה, פרשת הקורבנות, פרשת תקטורת, איזו מקומן, חלק כן, חלק לא, ואחר כך אתה מתקן את זה כמו אחד, וככה פתב לו, כמו אחד שלובש את הבגדים, הלובש קודם את הבגדים החיצוניים, ואחר כך את הבגדים הפנימיים עליהם. זה נראה לא סביר, לא הוגן. זאת אומרת, מדקדקים עם האדם. אותו דבר תפילת מנחה. תפילת מנחה זה יצר הרע גדול מאוד. כבר כתב בעל הטורים שיש לנו בעיה עם תפילת מנחה. מה הבעיה? שחרית, וכולם יודעים, בבוקר אני קם, צריך פלל שחרית. דבר ראשון, פלל שחרית. ערבית, בערב, הוא יודע, אני לא הולך הביתה לישון עד שאני מתפלל תפילת ערבית. אבל מנחה זה משהו באמצע, בפרט שיש פעמים מתפלל מנחה גדולה, פעמים מנחה קטנה, ולא תמיד אפשר לכוון, בפרט כעת השעון זז והשקיעה מתקדמת, אז הוא לא יודע תמיד מתי. וצריך לקרוא את תפילת מנחה כפי סדר, מתחיל המנצח. ושמע כמה עניינים, אשר שעת אפרוחיה מזבחותיך, וכדי שאדם יכוון בתפילה, כמו היענה שהיא שמה את הביצים שלה שם ומסתכלת עליהם, ובעיניים היא מחממת אותם, ובוקעים ויוצאים גוזלים. אשר שעת אפרוחיה את מזבחותיך, השם צבאות. ככה מזבח. עכשיו אין לנו מזבח, אז אתה המזבח, אתה מתפלל תפילה. צריך לכוון. ואם לא כיוון, קלקל את התפילה. רח התעלק. הוא מסיים, אדוני צבאות אשרי אדם מותח בך. זה הפסוק, אמר אותו יצחק אבינו. יש לנו בגמרא, רבי עקיבא אמר, שלושה פסוקים אלה לא יזוזו מפיך. אדוני צבאות אשר אדם בוטח בך. קודם הראשון, אדוני צבאות, עמנו משגב לנו אלוהי יעקב סלע, זה אברהם. אדוני צבאות שאדם בוטח בך, זה יצחק.
אדוני יושיע המלך יעננו ביום קוראנו כנגד יעקב. אלה שלושה פסוקים. אחר כך פרשת התמיד, צריך לומר אותה. עכשיו לא יעיל אם יאמר אותה לפני זמן מנחה, למשל הוא התפלא מנחה גדולה. והוא כמה דקות לפני כן רוצה להגיד פרשת התמיד, לא מועיל. כתב הרב חידה, צריך בתוך הזמן של קורבן מנחה, לפחות מנחה גדולה או מנחה קטנה, אחר כך פתאום הקטורת, לומר אותה קודם מנחה. וגם מה פתאום הקטורת? אשרי יושבי ביתך. כתוב במדרש, מי שאומר אשרי יושבי ביתך כהוגן וכוונה, כאילו קרא כל ספר התהילים. ולכן תקנו לנו לומר אותו לפני הסליחות. לפני הסליחות, איך מתחילים? אשרי יושבי ביתך. למה? כי היה ראוי לפני שאני אומר סליחות, לקרוא ספר תהילים שלם. אבל מה אני אעשה? אי אפשר, כל יום זה קשה. כן, אז התחשבו בנו, תקנו לנו להגיד את הפרק הזה. פרק הזה במקום ספר תהילים כולו. מתחיל אשרי יושבתך, מסיים תהילת השם, מדבר פי, מברך ובשר שם קודשו לעולם בית. אז זה האדם ילמד מוסר כמה צריך. ואחר כך תפילת מנחה. סיים. כן. לא, לא. לא, אחד ועשרה זה חצי שעה אחרי חצות. אחד ועשרה הוא אומר את פרשת התמיד. ופרשת התמיד צריכה להיות לפני העמידה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל כול נהיה בדברו. לא יספיק. לא יספיק, לא יספיק. לך מעניין אחר. אומרו דרו, מה אני אעשה לו? צריך... קשה להיות יהודי, כן, אבל אם רוצים, אפשר. הרי זה, הרי מנחה גמרת, וידוי. וידוי צריך להיכוון בוידוי. שלא יהיה בפיו ובשפתיו כבדני, וליבו ריחק ממני. איך אנחנו אומרים וידוי? לפני הוידוי צריך האדם לחשוב רגע. אני כעת מתוודע, אשמנו, בגדנו, גזלנו. ולמה אומרים לשון רבים? אני מתוודע עליי ועל כל האנשים. גם אני והגלגולים שעברו. לפעמים מוחתה גרם לאחרים לחתו. דיברנו דופי ולשון הרע, וכן על זה הדרך, כל לפי סדר א' ב', וזה סוד. יאמר אותו כולו בשלמותו, אם ויעבור, מכפרים לא כל פשעיו. בא השטן אחרי התפילה, כך אומר הזוהר, גם בשחרית, גם במנחה. אומר פלוני, התפלל לפניך, היום עשה עבירה כזאת ועבירה כזאת, מביא תיק מלא עבירות. אומר לו הקדוש ברוך הוא היה אצלי, והוא התוודע, ומחלתי לו, ואין לך מה לדבר. אז האנשים הטיפשים, יש ברית, אז היום אין וידוי, שמח. טיפש, טיפש. השטן מקטרג עליו, ניצל. או במנחה של שבת, לא אמרו צדקתך. אתה יודע מה זה צדקתך? מה כותב הזוהר הקדוש? הרי זה כנגד שלושה צדיקים שנפטרו במנחה. אחד יוסף הצדיק, השני משה רבנו, שלישי דוד מלך ישראל. אנחנו בשעת מנחה של שבת מזכירים זכותם של משה, יוסף ודוד. לכן חכמי ירושלים היו נזהרים, גם אם יש חתן, גם אם יש אבי הבן, באותו יום. גם יש היום, הביאו לנו גם בר מצווה, גם יש יום הולדת של סבתא שלו. גם אם התרנגולת שלו הטילה שלושה ביצים. הוא הלך מפה, אחרי שהוא הלך, אומרים את הצדקתך. למה? אני צריך זכויות של משה, יוסף ודוד. זה הזמן שהם נפטרו. אנחנו מזכירים אותם.
ואז הם עומדים להתפלל עלינו, ועוד, המתים מסכנים. הם בשבת נחים, אין להם גינם, נחים. ואז מגיע את מנחה, מתחילים לפחד פחד אימים. נזכרים שעוד מעט מכניסים אותם לגינם, כדי להרגיע אותם ולצנן להם את גינם, אנחנו אומרים צדקתך. מצדיקים עליהם את הדין, וממילא מורידים להם קצת מה... אז צריך כמה זה חשוב. לכן, לא בכל דבר צדקתך לא אומרים. כל דבר, מחפשים האנשים. ואפילו החזן לא אמר, אתה תגיד אחר כך בשקט. אף אחד לא יודע. והללויה יודע השם בכל לבב, וצריך לומר למה כל יום אני צריך לומר תורה, נביאים כתובים. אז תורה קראנו בספר תורה היום. נביאים קראנו הפטרה. כתובים איפה? אז בשחרית קיצרו. למה? גמרא אומרת, בשבת מקדימים לבוא להיכנס ומקדימים לצאת. היו עושים שבת שיהיה קצר, לא יהיה תפילה ארוכה, יכביד על האנשים. תראה כמה פרי חדש, אתמול הזכרנו אותו, בסימן קוף י' ב'. צועק על החזנים שמעריכים ומכבידים על הציבור. אומר, מי ביקש מהם את זה? זה שבת, פחות פיוטים, פחות זה, תעשו זריז, שילכו אנשים לבית. ואחר כך במנחה, שמו לנו את ובא לציון, גם שמה, זה היה בשחרית, דחפו את זה למנחה, כדי להקל קצת משחרית, להוריד את העומס. ואז אומר הללויה, זהו לפי סדר א' ב', כאילו אמר כל התהילים. ואומר עלינו לשבח. אז אותו הדבר, כן, זה הדרך. תפילת ערבית, כמה היא יקרה. ובא בן אדם, מתפלל לי ערבית מאוחר. מה אתה בא ערבית מאוחר? אז הוא בא באמצע, עומד עמידה, ואחר כך קריאת שמע. הפך את העולמות. קריאת שמע דאורייתא. עמידה דרבנן. עכשיו אוי לי מי יוצרי, אוי לי מי יצרי. אם יתפלל קודם קריאת שמע, יפסיד מניין בציבור, אין מניין אחר. הוא נמצא באיזה מקום שאין מניינים, מה תעשה? לכן צריך להקדים השכמת בית הכנסת. רבותיי, אנחנו ערב ראש השנה, אנחנו צריכים הרבה זכויות. אחד הזכויות, הרמ"א כותב, מה זה השכמת בית הכנסת? לא שאמרו תפילה בשבע, באת בשבע, חצי שעה קודם תבוא, זה עיקרי השכמה. ואתה מקבל שכר על זה. זה אמר, והיה אומר תפילה, אחרי שהיה יוצא מבית המדרש בנחוניה בן הרקנה, ששמת חלקי מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקי מיושבי קרנות. שאני רץ והם רצים. אני רץ, מקבל שכר, הם רצים, לא מקבל שכר. מה הפירוש? הנה, אדם רץ אחרי האוטובוס והשיג אותו. מה הכוונה פה? אלא הכוונה, נגיד אדם עובד באיזה מפעל, אז הוא מקבל את המשכורת לפי השעות שהוא היה נוכח, בתנאי שהוא לא גנב את בעל הבית. אחרי זה, בסוף החודש, הוא בא לבעל הבית, אומר, אני רוצה תוספת. על מה? רצתי לעבודה. הוא ייתן לך על רצה, יגיד, מה אכפת לי במה באת? אם באת מהליקופטר, או באת עם אופן, אופן עם גלגל אחד, או אופן עם שלוש גלגלים, או איך באת לכאן, לא מעניין אותי. אתה צריך להיות בשמונה, היית בשמונה, לעזוב בשתיים, בשלוש, זהו, אתה מקבל. אבל אצל הקדוש ברוך הוא זה לא כך. אם באת לפני התפילה וחיכית בחוץ והיה סגור על השעה הזאת, אתה מקבל שכר. וגם אם רצת לבית הכנסת על הריצה, אתה מקבל שכר. לכן אמר, אני משכים והם משכימים. אני משכים ומקבל שכר. אז צריך להשכים לבית הכנסת לפני כן. אז עד כאן בקצרה דיברנו על התפילות, וצריך לכוון בתפילה, שעת העמידה.
כמה זה חשוב הכוונה, מה אמר להם רבי אליעזר תלמידיו, כשאתם מתפללים, והוא יודעים לפני אתם מי עומדים. אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא בעצמו, אתה יודע מה זה? עכשיו אם אדם ייתנו לו איזה פגישה עם איזה פקיד בכיר כעליו שהיום כאן והיום בקבר, או עם איזה שר שאתה יודע שהוא שר לשעתיים בלבד, וואו וואו וואו, הוא מספר, שנתיים מספר לך איזה פגישה הייתה, ודיברתי איתו ואמרתי לו וזה וטטטטה, להבדיל אלף אלפי הבדלות. אדם כל יום יש שלוש פעמים ראיון עם הקדוש ברוך הוא, שחרית, מנחה וערבית, ואומר לו בלשון נוכח, אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, אני מבקש רשות לדבר איתך, ואז נדבר עם הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא עונה לו, ואנחנו אומרים כי אתה שומע תפילת כל פה, כל אחד שצועק עליו הוא שומע, קבל, קבל התפילות, מרחם עלינו. לכן אדם צריך להיזהר, כל לילה יעשה חשבון, איך התפללתי היום, איך היה שחרית, איך היה מנחה, איך היה ערבית, היה בזמן, לא היה בזמן, ומה קורה עם כל שאר הדברים. אז זה אמרתי, יבנה ותיכונן עיר סיחון, הגמרא ממשיכה ואומרת, יבנה אחד בעולם הזה, ויכונן לעולם הבא. יש לו שם איזה שכר גדול. היה כתב רבי חיים ויטל בשערי קדושה, שחייב כל אדם, להיות מראה דחושבנה, בעל חשבון, ישב, כל לילה לפני שהוא נרדם, יבדוק מה עשיתי היום ומה לא עשיתי. יסיק מסקנות ומחר יתקן, וכל יום עוד קדימה, עוד קדימה, עוד קדימה. לעלות, לעלות ולעלות. וככה זוכה יבוא ביום הדין, איזה יופי. יבוא, ואז יש רחמי שמיים. וגם אם המוזניים הם שווים, מטה כלפי חסד. אז שים לב איך התפילות שלו הם כל השלוש תפילות. ואחר כך שבת אותו דבר. מנחה של ערב שבת, עכשיו השקיעה מתקצרת. אז הוא בא מאוחר. מתי הוא מגיע? באמצע העמידה. או בדרך כלל תשים לב, יש הרבה בתי כנסת, יש לך אחד בחוץ עושה מנחה מקוצרת. פתאום הוא אוסף לו עשרה, כמו אני מרוד. מגדי, אומרים בערבית. אתה מעשה קפצן. בוא תשלים לי בניין, שם שפתי תפתח, ועושה קידושה, דברים בזה. על מי אתה צוחק? עליך, על עצמו. על עצמו הוא צוחק. תבוא כמו כולם, תבוא לפני הזמן. מנחה, אז אתה יודע שהיום קצר. השקיעה מקדימה. כל שבוע כמעט 10 דקות. אז תקדים. תבוא חצי שעה לפני ותקרא שיר השירים. תקרא שיר השירים. למה? שיר השירים, מאיפה למדנו שלומדים שיר השירים? הם אומרים את זה בלילות, זה לא שווה. והרבנים שותקים, אני לא יודע למה. הרוקח, ראשי, האור זרוע, כל הראשונים שהיו אז, קדושי העליון, כתבו, מי שאומר שיר השירים ביום השישי קודם קבלת שבת, זה לא רואה פני גיהנם. למה? בשיר השירים יש 117 פסוקים כנגד 117 שעות בשבוע שגיהנם שולט. הוא לא שולט מחצות של יום שישי, אז 6 שעות של יום שישי לא, 24 שעות של שבת, זה 30, עוד שעה במוצאי שבת זה 31, אחר כך יש לך כל התפילות של השבוע, על כל תפילה שעה וחצי. אז יוצא 4.5 שעות ליממה, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי.
תספור אותם, יישאר לך 117 שעות שגיהנם בר מינן שולט. ומה זה גיהנם? וואי, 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 וואי. מביאים את האדם עצמות, ומכים אותו, ואיזה מקלות של אש, איזה דינים, איזה. יש מישהו שיכול להגיד, אני לא אראה גיהנם? מי יודע? אז תגיד שיר השירים. תבוא ביום שישי מוקדם, ותקרא שיר השירים. במה מדליקין? מתי הם אומרים את זה? בלילה. מה זה שווה בלילה? למה תקנו להגיד במה מדליקין בליל שבת? תגיד לי, אה? למה? מה? שאם יש, ישמו בבית איזה פתילה או שמן שלא מתאים, אז ידעו איזה כן ואיזה לא. זה לא קוס פוקוס, זה סגולה להגיד במדליקין. היום כל דבר זה נהיה סגולה, כמו נשמת כל חי. זה לא זה. זה צריך לומר אותו מבעוד יום. אנחנו אומרים אותו לפני מנחה אפילו. הכי טוב. אז תאמר שיר השירים, תאמר במה מדליקין, תתחיל מנחה לאט לאט. פלא מנחה כמו שצריך, בערב שבת. זהו. אז זה אדם צריך לשים לב וכל כהוגן כמו שצריך. אז זה התפילות. תאור על אופניו הכל כמו שצריך. ולענות עמלים, שכל יום יהיה לו 90 עמלים. זה מאוד חשוב, יציל אותו מכל מיני מרעין בשין, בעולם הזה, בעולם הבא. ואז הכל הולך בסדר. עכשיו גמרנו תפילה, מה עם חינוך הבנים והבנות? הוא אחר כך בא מתלונן. הרי מה אני אעשה, הבן לא שומע בקולי. או הבת מצאה איזה בחור, תגיד לי איפה שלחת אותה ללמוד? אתה עכשיו בא, נהיית חכם, אתה בא, רוצה שהרב יציל אותך? כשהכנסת אותה, לאיזה מקום הכנסת אותה? אז זהו, צריך חינוך הבנים והבנות. אז הבנים והבנות הלכו, עכשיו לפחות הנכדים. תציל נכד אחד אפילו, שיהיה לו משהו בעולם האמת. רבי חיים פלאצ'י כותב, בשלוש מקומות בתפילה אנחנו מבקשים שלא נתבייש לעולם הבא. אחד, בברכת התורה, ונהיה אנחנו, וצאצאינו, וצאצאינו, צאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודע שמך ולא עומדי תורתך לשמה. שלא יהיה ילד אחד, נכד אחד, או בן נכד, או נכד של נכד, שימרה את פי השם, מבייש אותי שמה. זה מקום אחד. מקום שני, באהבת עולם, והראינם בתורתך, לא נבוש ולא נקלם ולא ניכשל לעולם ועד. שלא יהיה לי איזה צצה לא טוב שאני אתבייש בו בעולם הבא. מקום שלישי, אחרי הוא בא לציון, ברוך אלינו שבראנו לכבודו והבדלנו מהטועים, הוא יפתח לי בן ותורתו, ומה? לא ניגע על הריק, ולא נלד לבהלה, שלא יהיה לו איזה בן, סגן ראש העיר, או חבר כנסת, או עיתונאי, או פוליטיקאי, או שחקן כדורגל, או אני לא יודע מה, זמר, בר מינן, השם יצילנו. אמר לי פעם זמר אחד גדול, דיברתי איתו, אמרתי לו, תגיד לי איך זה. אמר לי, תדע, זה גיהנם. זה גיהנם, עולם הזמרה זה גיהנם שם. כל יום יש גיהנם חדש. אמר לי, אם הבן שלו, ככה אמר את המילים האלה, אני אראה אותו, לוקח כינור או עוד, או אני יודע מה לנגן, אחתוך לו את היד. כל המכשולים, שמה. אז יש איזה בחור צעיר, אומר לך, זה ילד הפלא, ילד הפלא שיורד לגיהנם. והם מעודדים אותו, חוים לו כפיים, ולא יודעים שהוא הולך לבאר שחת. אדוני, לא העולם הזה, יש עולם הבא שמה.
הנה, האיראנים בפתח. אז צריך האדם להכין את עצמו, להיות כמו שצריך. הבנים והבנות, לחנך אותם. ומה עם הצניעות ותיקון המידות שילד יהיה? צריך הרבה שיחות עם ילד, הרבה תשומת לב, הרבה לספר להם בשבת כל מיני סיפורים מהחיים כדי לעודד אותם, להסביר להם שהחיים לא הכל הולך טוב, לא הכל הולך שחור, לא כמו שהם חושבים, שיבינו והתבוננו שאבא אוהב אותם ואמא אוהבת אותם, וממילא הם ישמעו להם. אבל ילדים שמורדים ברמינה, אין לך צער גדול מזה. לכן צריך האדם להקדיש הרבה לילדים שלו, הרבה. וההזדמנות זה בסעודות שבת, שעה שקט או בליל שבת, גם לדבר איתם, לשחק איתם ולשוחח איתם, אפילו שזה על חשבון לפעמים לימוד תורה, אבל זה החינוך האמיתי לילד, להכניס בו יראת שמיים, לשבח, איך כותב הראשית חוכמה, איך מחנכים ילדים. אומר, אם ראית אדם שהוא, נגיד, זה שחקן או זה, תגיד לו, כמה מגונה האיש הזה. או אחד קנה איזה רכב פונטיאק, תגיד לו, מסכן, כל העולם הבא שלו הלך היום. ואם ראית צדיק, תגיד לו, כמה חשוב זה הצדיק הזה, כמה חשוב זה החכם הזה, כמה איזה גן עדן יש לו, איזה ילדים יש לו, שהבן ילמד להתחזק עם זה. אז זה עוד שלב. וכל אחד יעשה חשבון נפש עם עצמו. אחר כך יש לנו בית הכנסת. כמה הלכות יש בבית הכנסת? מותר לאכול בבית הכנסת? מותר לשתות? מותר לעשות קיוסק שמה? היום אוכלים בתוך התפילה. אומר לך חזן, קורא, מתפלל. מכניס שוקולד לפה. כן. והשני במבליק. איי, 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 איי. זה לחזנים, אוי ואבוי. אז בית הכנסת, בכלל, לא התפילה, אפילו לא בשעת התפילה, אסור לאכול ולשתות, גמרא מפורשת. בתי כנסיות ובתי מדרשות אין אוכלים ואין שותים בהם ואין נאותים בהם ואין מטיילים בהם. מה שמטיילים מספרים סיפורים. אלא יושבים ועוסקים בתורה. אז אסור אכילה ושתייה, ואם אוכל ושותה או מדבר דברים בטלים, השכינה צועקת. אנחנו נקרא את זה ביום כיפור, אה? אז רק ביום כיפור הוא אומר את זה. מה עם שאר השנה? שכינה צועקת, מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי? אל תבוא לבית הכנסת. אז זהו. בית הכנסת, צריך להיזהר. רבנו ארי כתב עליו רבי חיים ויטל בספר שער הכוונות, שמעולם לא דיבר בבית הכנסת אפילו דברי מוסר עם התלמידים. נעמה? שאולי מישהו יענה ויתחיל לספר לו סיפור, יבוא השני יגיד לא נכון, כן נכון, ויתחיל להיות ויכוחים, ואז יהיה דברים בטלים בבית הכנסת. זה מה שנשאר לנו אחרי שבית המקדש חרב. אנחנו בוכים, אני לא יודע אם היום בוכים בכלל בית המקדש, מישהו מעניין אותו. אבל הבית של הקדוש ברוך הוא חרב. והוא בוכה כל יום. אוי לי שהרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי והגליתי את בניי לבין אומות העולם. תפתח את הזוהר, מה אומר הזוהר על הפסוק, על משכבי בלילות, ביקשתי את שאהבה נפשי, ביקשתי ולא מצאתי. השכינה הקדושה יורדת כל לילה. איך שנהיה לילה, הולכת להר הבית. שם היה המקום שהכהן היה מקריב קורבנות. על משכבי בלילות ביקשתי את הקדוש ברוך הוא. ביקשתי ולא מצאתי. אז היא בוכה ומייללת. ורחל אמנו מגיעה מתחילת הלילה ועד רבע הלילה. רבע הלילה בוכה. אחרי זה יורד הקדוש ברוך הוא מלמעלה.
ומנחם אותה. שלוש שעות, אז שלוש שעות היא בכתה, עכשיו שלוש שעות הוא מנחם אותה. ועכשיו נהיה חצות, לוקח אותה איתו למעלה, מבטיח לה, אני אבנה את ההיכל, אני אבנה בית המקדש. אבל כשהיא רואה בתי כנסת, אוי ואבוי, אוכלים ושותים שם, פטפטים, מבלים, עושים אזכרות, אוי ואבוי. אני פעם היה אחד מהשיעור, אמר לי, אזכרה של אמא שלו. אמרתי, בסדר, מצווה. הלכתי. מה אני רואה? כל הספסלים, השולחנות מלאות, מלא מעדנים. כל סוגי, לא יודע, כל סוגי מאכלים. אני לא יודע אפילו את השמות שלהם. ואם לא די בכל זה, היה בקבוק ערק, על כל איש היה בקבוק ערק. עכשיו אני צריך, מה התוכנית? שאלתי אותו, מה התוכנית שלך? אמר לי, יאכלו. ואחר כך, אומר הרב ידבר. אמרתי, אוי ואבוי. אני אשאר פה היום, ובשביל יחסי ציבור איתו, לא נעים לי כלפיו, כי הוא בא לשיעורים. עכשיו אני אשב, היום ישתו ערק ואני אתחיל לדבר, והם יהיו, הם יקשיבו. מותר לשתות ערק בבית הכנסת? קמתי והלכתי. נראה, ככה, בלי להודיע לו. ברחתי. יותר לא ראיתי אותו, ברוך השם. אבל לא יכלתי לסבול. מה, אתה יושב בבית הכנסת, יש לכל אחד לידו בקבוק ערק. מלחזל, אתה מכיר את זה? עם האיילות. אז בית הכנסת, צריך להיזהר, זה בית השם. הרי יחזקאל הנביא בזמנו היה בית הכנסת, אמר, והיה להם למקדש מעט. תשמעו מה הזוהר אומר, הזוהר אומר, פרשת בחוקותיי, כאשר נחרב בית המקדש, התפזרו אבניו בכל העולם. בכל מקום שנפלה אבן מבית המקדש, נבנה שם בית הכנסת. אז אדם צריך לדעת, זה בית הכנסת, זה מקדש ממש, מקדש מעט. איך בבית המקדש יש הלכות, איך ייכנס, מה יעשה שם? צריך אותו דבר. להיזהר. לכן ייזהר האדם מאוד. אז אם חס לשלום, זלזל בית הכנסת, עכשיו בא ביום הדין והכריע אותו לקו חובה. ואם הוא התחיל להיזהר עכשיו, מהיום, לקבל על עצמו, לא לאכול ולשלוט בבית הכנסת. רק מה שיש צורך, פעמים שתייה, בפרט בימים חמים כאלה, שתייה, תגיד, לא. ששיוכל להתקיים, יוכל לשבת ללמוד. אבל בתפילה, באים לך לבית הכנסת עכשיו עם כוס קפה. בא, מתחיל להסתובב. הודו, ברוך שאמר, הוא שותה, לוגם לו. ועוד הגבאים מחלקים להם כדי שיבואו, הוא אומר לך, כדי שיבואו. שלא יבואו. מה זה פה, זה בית המשתה או בית תפילה? מאימתי, מאיפה יצא המנהג הרע הזה? ועוד, מה זה הצורה הזאת? שאתה רואה כוסות וסובבים שם. זה לא בית השם, זה בית השם, זה לא כבוד. בבית שלך אתה עושה דבר כזה. דלי סיגריות, נערות של טופי, סוכריות, אני יודע, שקיות של שלווה, במבה, ביסלי, אוסם, דח, מחם. מה? יש, אבל אנחנו צריכים לעשות סדר. אנחנו נעשה סדר. גם גמר. וכן דיבורים בבית הכנסת, ידוע, הרי היה מעשה, אתמול לא הספקתי להגיד לכם. בזמן רבנו שר שלום מבלס, עליו השלום, פעם אחת הגיע לאיזה עיר, זה היה בבוקרשט, כן. כי הם רומנים, על גבול רומניה-הונגריה הם היו. אז הוא הגיע לבקר, היה לפני 200 שנה, לבקר שמה לקראת שבת. באמצע השבוע הגיע. ראה בניין גדול מפואר, אבל מלא אבק וחלונות שלא סגורות. שאל אותם מה זה? אמרו לו, זה בית הכנסת שלנו, אבל לא מתפללים שם. למה?
אמרו לו, זה המקום הזה, בנו אותו כמה שנים, איזה בניין יפה, הביאו אדריכל ומהנדס, בנה אותו, איזה עמודים, איזה חלונות, איזה תקרה, איזה כיפה יש לו, משהו. קיצור, שאל אותם תומא, למה הוא סגור? אמרו לו, הרב, אנחנו לא יודעים למה, אבל פתאום התחילו לשמוע בלילות צעקות משם, צבחות, צבחות משונות, לא של בני אדם. ואי אפשר להסביר את זה, זה לא יללות תנין, ולא של חתולים, לא של כלבים, אנחנו לא יודעים מה זה. התחילו אנשים לפחד, ולאט לאט התמעטו אנשים בית הכנסת, בסוף סגרו אותו. ומאז ניסו כמה פעמים להיכנס, שמעו צבחות, בפרט בלילות, ושם... אמר להם, בסדר, אני תדחו, תנקו את הבניין, אני אחראי. בואו, תביאו פועלים, אבל זה 100 פועלים. צחצחו את כל הקירות, יסיידו, יצבעו. בשבת זו נתפלל פה, ואני נותן דרשה כאן. כנס של 3,000 מקומות. לא בסדר. אמר הרב, זה... באורח חשוב מאוד, הגיע לעיר, שהוא פותח לנו בית הכנסת, פתח, צחצחו, והביאו מנורות, ואיזה תאורה, ואיזה יופי, ושטיחים. בקיצור, חיצו את בית הכנסת תוך 3 ימים. הרי שחיצו את הכל, בליל שבת התפללו שם, והודיעו שמחר כל בתי הכנסת יבואו, לקראת הצהריים, הרב ייתן פה דרשה. והרב מתפלל פה כל התפילות. מחרת, פלל שחרית, קריאת התורה, מוסף, הלכו הביתה לאכול, הכל, חזרו, כולם, כל העיר הגיעו. והוא עמד באמצע הבימה. ואמר, תשמעו רבותיי, אני אגיד לכם מה קרה פה. זה בית הכנסת הזה היה מפואר ומשובח, לפני 100 שנה. והיו באים המלאכים, מעלים התפילות למעלה. אבל עם השנים הביאו איזה חזן אחד שהוא ליצן, מעשיו לא טובים. והיה לו כל מיני כוונות, כל מיני מחשבות זרות. והוא היה מנגן ומסלסל בקולו. והיה עומד בתיבה ומנגן בקולי קולות. הוא מתכוון שהנשים, בעזרת נשים, הבנות, ישמעו את קולו, כי היו באים הרבה לשמוע אותו. זה היה חזן באמת מיוחד, שיש לו קול שיודע לסלסל אותו, ואז כל הקולות האלה היה משמיע אותם, הולכים לסתרה אחרה. וכך עשה, שבת אחרי שבת, חג אחרי חג, ראש השנה, יום הכיפורים, הוא היה מחזן שם, עד שכבר נתמלאה השעה, ובשמיים, מהקולות שלו, נבראו שדים, מזיקים, מלאכי חבלה, רוחות ושידין וללטין. כל מה שאתה לא רוצה. מה שיש בבית הקברות של, לא רוצה להגיד איפה. אתם כבר יודעים איפה. ואז הם השתלטו על המקום. למה? כי החזן לא היה מתקבל לשם שמיים. היה מתפלל בשביל שישמעו את קולו ולמצוא חן בעיני אנשים. ואז לאט לאט השדים האלה היו צועקים, היו זה, הבריחו את האנשים, והמקום הזה נסגר. אמר להם, ואני כל מה שבאתי לעיר פה לבוקרשט ברומניה בשביל בית הכנסת הזה, כדי לטהר אותו על ידי שתתפללו, ומהיום תדעו להביא חזנים מראי שמיים שהגיעו לפרקם, כבר מבוגרים, אחרי 40, 50, שאלו יצררה כבר, וכבר, והתפללו לשם שמיים. שמעו את זה, והדבר היכה הדים בכל המדינות. מאז, מאותו יום, נזהרו בזה.
אז אם כן תראה מה קורה בבית הכנסת חס ושלום, ששם לא מתפללים לשם שמיים, או שבאים לשם אנשים לא כשרים, כל שכן כשמחללים שם שבת. היום זה מצוי בהרבה מקומות, אפילו פה בירושלים, פעם זה היה מחוץ ירושלים. היום פה בירושלים באים, מביאים הסרטה, מעלה בר מצווה, כן. שואלים אותי בלי סוף איזה מצבים אנחנו נמצאים היום, היום ונורא. הכסף יענה את הכל. לכן בית הכנסת, רבותיי, אנא, זה אחד הדברים הכי חשובים לימים נוראים, לשמור על קדושת בית הכנסת. שאדם לא יאכל ולא ישתה שם, אלא בחוץ. אחרי זה, מה יש לנו עוד? צריך לשמור את העיניים. לשמור את העיניים. זה אחד הדברים הכי הכי קשים. כמה הגמרא דיברה על זה. שאם אדם עוצם את עיניו מראות מרע, הוא משרים ישפוט. אדם הלך ברחוב, וראה איזה מראה של פריצות, וסגר את העיניים ולא הסתכל, באותו רגע הציל את עצמו ואת העולם כולו. ואז זוכה לראות באור גנוז לעתיד לבוא. ואם חס ושלום מסתכל, אוי ואבוי. עכשיו הרבה חושבים, רק פריצות. אדוני, העיתונים ששמים לנו היום בתיבות דואר, אשרי האדם שיקח אותם וישליך אותם להשפעה. יש עיתונים חינם, וכל הערים החרדיות. מה יש שם? איזה תמונות? ראש האופוזיציה, ראש הממשלה החליפי, סגן זה, כולם אוכלי נבלות וטרפות, כולם מחללי שבת בפרהסיה, כולם כופרים, מי שמסתכל על הפנים שלהם מקבל טומאה, ילד שרואה תמונה של איזה פוליטיקאי שהוא לא שומר מצוות, מטמא את העיניים שלו, אחר כך צועקים למה הילד התקלקל. וגמרא מפורשת על יצחק אבינו, אם לא היה, היה אסור לי לדבר. ויהי כי זקן יצחק, ותכן העיניים מראות, הוא לא היה כל כך זקן, הוא היה עוד לפני מאה, הוא חי 180 שנה. אז כבר הוא לא ראה. הגמרא שואלת למה הוא לא ראה. יש במדרש המלאכים בשעת העקדה, אבל הגמרא שואלת, תגיד לי, א', ב', ג', מה? אז הגמרא אומרת, בגלל שהוא היה עשיו, היה משמש אותו, כי עשיו היה מכבד את אבא שלו מאוד מאוד. הזוהר אומר, למה היום האמריקאים, היפנים, מי עוד שמה? הרוסים, כל אלה, שוודיה, נורווגיה, איך יושבים, באיזה אולם, באיזה ארמונות, באיזה עושר וכבוד, ממה זה? הם הבנים של עשיו. נתן לעשיו שלטון בעולם הזה כדי שיקח את השכר שהוא כיבד את אבא שלו. כי אמר רבן גמליאל, כמה שאני כיבדתי את אבי, אבל לא הגעתי לאחד ממאה שכיבד עשיו את אביו. שהיה עשיו מכבד את אבא שלו, היה לובש בגדי שבת, תבינו, לעשיו היה בגדי שבת. אז הוא לבש בגדי שבת ושימש את אביו, אבל אביו ראה אותו, כיוון שהיה מסתכל על פני רשע, כתוב שאת פני רשע, לא טוב. ומזה הסתלקו לו המראה העיניים. והיום נותנים לנו שטרות, השטר של 50 שקל, אתם מכירים, הירוק הזה, הוא היה עליו, אתה יודע איזה רשע זה היה? מה שמו ושם אמו. הרשע הזה היה נשוי עם נוצריה, שהייתה הולכת לכנסייה, הוא היה גר בחיפה. הרב קוק בזמנו נסע עד אליו, והתחנן אליו, תגייר אותה, לא רוצה. ועכשיו ה-50 שקל, זה השטר הכי מצוי היום. אני מקפל אותו תמיד הפוך, נזהר לא להסתכל עליו.
עכשיו ילד רואה את הפנים שלו, זה פנים של תמה. וגם שאר השטרות, שמו לנו שם כל מיני פרצופים שמצילנו מהם, מכיוצא בהם. אז זהו, אז תארו לכם, אדם לוקח עיתון ויש שם תמונות של הו צ'י מין. הכרת אותו? גם אני לא הכרתי. היה אחד בסין, משוגע, צ'יינה. ואחד של טראמפ. טראמפ הוא צדיק, מחסידי אומות העולם, אה? ויש לך שם ביידן שהגיע לארץ, או? ויש לך שולץ. ויש לך את מרגרט תאצ'ר, אתה זוכר אותה? מה שמה? וכן, אז זה הדרך, כולם תמאים. אז אתה מסתכל בתמונות שלהם ומזהה אותם. נו, אז זה מטמא את העיניים. ואדם לא שם לב, אם זה הוא בא אחר כך ביום ראש השנה וכיפור להתפלל. איך אפשר? איך אפשר? אז זה עיתונים, זה כל מיני תמונות במדיה, אז צועקים על הסלולרי, לא רק הסלולרי, שם יש סי הטומאה, כן, אבל גם בכל, גם בעיתונים, גם עיתונים שנקראים חרדים. פעם הם לא היו שמים תמונות של נשים, היו הם שמים, כי הם רואים שאין אף אחד, אף אחד לא צועק. באתרים, כל אחד גולש לו באתרים לראות. נו, אז עושים הספד או הזכרה לאיזה רב, ומביאים שם בזה את הסופדנים, שאתה תראה, ובינתיים יש לך שם גם נשים שם בצד, וזה אומר לך, זה פינה לאישה, לאישה. איי, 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 איי. אז הבנת מה צריך לתקן לפני ראש השנה? תבין. אחרי זה, אז דיברנו על בית הכנסת, ודיברנו על הראייה, שאדם צריך לשמור את הראייה שלו. וצריך להיזהר, לא להסתכל בפני רשע. עד כדי כך, רבנו ארי כותב, אפילו אדם בר מינן שהשתתה, מסכן, חולה! חולה, אסור להסתכל על הפנים שלו. אתה מסתכל, זה מזיק לאדם שמסתכל. אז תאר לך, מה? אין סוף. כמה אדם צריך לשמור את העיניים, לא להסתכל בכל דבר. אחר כך, מה עם השמיעה? פותח רדיו לשמוע חדשות. כמה כפירה הוא מדבר איתך בתוך החדשות? כמה? תגיד לי כמה. כמה, ולפני זה, ואחרי זה, וליצנות על שומרי התורה והמצוות, וכל מיני דברים של שחץ, ודברי הבל, שם יצילנו, אז ראייה, שמיעה, ועוד אחרי זה בר מינן, הסתה נגד הדת ונגד התורה, והוא פותח את הרדיו בבית ויש חדשות, אז נגמר החדשות, הוא היה, אז הוא לא הספיק לסגור, והילדים שומעים רציחות וכל מיני ניאופים וכל מיני מחלות ברבינן שמצילים. ולעג לבני התורה ולתלמידי חכמים, יום, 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 לא מפסיקים, לא מפסיקים לפמפם, לשנוא את בני התורה, לשנוא את אלה ששומרים מצוות ולהילחם בהם. לא עושים. אחרי זה, מה יש לנו עוד? הרבה דברים יש. נו, מה יש לכם להגיד לי? מה? מה יש לכם להגיד לי? אמרנו שנעשה היום דיון. נו. טוב. אחרי זה צריך לשמור, אמרנו, את השמיעה באיזה זמר, בדיחות, ליצנות, ומי שר, מי מדבר. אומר לך, זה חזר בתשובה, איזה חזר בתשובה. יותר טוב שלא יחזור בתשובה. בא לבית הכנסת, עושה שם את זה.
פלא לי ברמינה. וכן על זה הדרך, השם ישמור. אחר כך צריך להיזהר, נחזור לדברים יותר משמחים. תפילה, שיהיה קבוע, מה פירוש? הרי אדם לפעמים הוא שוכח להתפלל מנחה, למה? כי הוא לא מתפלל כל יום במקום קבוע, פעם פה ופעם שם. אז הוא לא זוכר. וכן על זה הדרך, תפילת ערבית, שיהיה לו מקום קבוע להתפלל ערבית. יהיה לו מקום קבוע להתפלל שחרית. מה? מה? זה לא טוב. אמרתי לך פעם מה היה מעשה, אני אספר לך אותו עוד פעם. היה לפני לפחות 54 שנים, יש מהסיפור הזה. הייתי לומד אחרי הצהריים עם מורי רבי יהודה צדקה, זכר צדיק לברכה. ובא תלמיד חכם אחד גדול שהשם ישלח לו רפואה שלמה. אני לא אזכיר את שמו, אבל הוא זקוק לישועה. והוא בא להגיד לרב שהוא עוזב את ה... הוא מתחתן, והוא עוזב את הישיבה כיוון הוא עובר לבני ברק. ושם יש לו כבר מקום, לתלמיד חכם, שמו היה הולך לפניו. הוא התחתן כעת עם אישה שהיא סיימה סמינר, ואז היה דבר נדיר, ספרדיה בעיקר, קיבלה גם תעודה של הוראה. ולא רק שהיה לה תעודה, אלא היה לה כבר מקום עבודה שם, בבני ברק. אז היא אמרה לו, תראה, אני, יש לי משכורת חשובה, תבוא אתה לבני ברק, אתה תקבל משכורת גם מהמלגה, מהכולל, ואנחנו נחיה, אמרה בסדר. היה מרוצה מאוד, והיא אשתו, מכאן אני מכיר אותה, גם היא מטבריה, ממשפחה חשובה של תלמידי חכמים מכמה דורות. אז הוא בא לרבי יהודה צדקה, ואמר לו, כבוד הרב, באתי להודות לרב, על הרבה שנים שהרב השקיע בנו, וחינך אותנו, ואישר אותנו, יעץ לנו הרבה עצות, ואני רוצה ברכה, אני הולך. אמר לו, רגע, רגע, לפני שאתה, אני מברך אותך, אני רוצה, תותן לי יד, אני עושה איתך תקיעת כף. אמר לו, בסדר. הוא נבהל. אמר לו, אל תפחד, אתה חתן, עומד, אתה חתן, אתה עושה איתי תקיעת כף. תקיעת כף, שאתה לא מתפלל, לא שחרית, לא מנחה, ולא ערבית, בשום שטיבלך, כי אם כל חטאת זה להתפלל בשטיבלך. למה ברגע שהאדם מתפלל בשטיבלך, אז פעם פה, פעם שם, פעם בשעה כזאת, פעם בשעה כזאת, הכל פרנג'י, הוא רואה, והוא רואה אחרים גם, אז הוא מתחיל לפרוץ את הגדר. אתה תתפלל בבית הכנסת קבוע. מה לא מקבל? אמר, תן לי תקיעת כף, עשה איתו תקיעת כף. ובאמת, נלך. וכל היום היה צועק על זה מורנו רבי יהודה צדקה. פה היה, אתה יודע, שכונת הבוחרים. כמה בתי כנסת יש פה היום? כולם סגורים. והיה להם שם עניינים קבועים. הזקנים מתו, גמרנו. אין שם שום דבר. מעלה עובש, אבק. מה קרה? אנשים, לא, אל תדבר רגע, תקשיב לי עד הסוף. אנשים היום עצבנים, אנשים מחפשים הכל חפיף, בוא נדבר אמת, בינינו, בני ובנק. מחפשים חפיף, אני רוצה להתפלל, יאללה, קל, למה אתה, בוא הנה. אני אדבר גם עם כולם. אז הוא רוצה להתפלל קל, שיהיה לו חזן ככה קל, ואני אגמור מהר, ואני אבוא הביתה. הוא ממהר, היה אחד בתשעה באב, התפלל איתי, קרא כמה קינות, פתאום חשבתי שהוא ממהר, גמר את התפילה, נשאר שם, ישב. אמרתי לו, אז למה קראת, עשית מהקינות צלעת?
הכעס הזה יצרה. אז הוא רוצה להתפלל פה, להתפלל, וכל יום, כל רגע, אז זה מתחיל, זה היצר הרע משגע אותו, כל יום להתפלל בשעה אחרת, ואין לו זמן קבוע, והגמרא צועקת, כל הקובע מקום לתפילתו, אלוהי אברהם בעזרו, וכשמת אומרים עליו, החסיד, הענה מתלמידיו של אברהם אבינו. אז הבנת אותי אתה? אז אל תגיד לי שפה, אני אקח אותך לאיצקוביץ', תיזהר, שם יש מחשבים ומצלמות, אני לא הייתי שם, אבל סיפרו לי, הרבה שנים, אולי 50 שנה לא הייתי שם. איי, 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 אז זה נורא והיום. אמר לי פעם, תמיד חכם אחד גדול, שהוא כבר נפטר, אמר לי עד כדי כך, שהוא קיבל על עצמו, אני לא אומר לך את זה לך למעשה, אני מספר לך רק סיפור. שהוא קיבל על עצמו, הוא היה מתפלל בנץ כל יום. אני לא יכול להגיד את השם שלו. הוא היה פה בשכונות האלה. אמר לי, כל יום אני מתפלל בנץ. אבל אם קורה שפעם או פעמיים בשנה אני לא מתפלל בנץ, אני מתפלל בבית ולא הולך בכנסת אחרת. מפני שאני יודע שזה יצר הרע, יתחיל למשוך אותי לכל מיני, אחר כך להסתובב, ועשה דובר, אתה יודע, עושה הקפות. ולכן אדם מתפלל מקום קבוע, סליחה מהרב שלקחתי לו כמה דקות, שנזכה להיכתב ולחתם בספר חיים טובים.